פעם ראשונה שהם בכל זאת קשה להם לשמוע מין דברים שחורגים מהפרדיגמה שלהם. אבל הפורום הזה זה פורום שבו מותר, לא רק מותר, מעודדים לומר כל דבר ולחשוב כל דבר ולהגיד את הדברים הכי פחות הגיוניים לרוב האנשים. אז קודם כל תתרגלו, זה לא רגיל אצלכם בדרך כלל, אבל כדאי. זה לא כמו בבית, פה בכלל מותר לדבר. פה מותר, לא מותר לדבר, אלא חובה לדבר. קדימה, דקה יש לך. ואני ממשיך, הוא מגביל לי את הזמן, הוא מאלץ אותי לסחוט את זה ולמקד את זה בשברירי מילים. מה לעשות? כולם אותו דבר. כן. עכשיו מכחישים שיש אינתיפאדה, נכון? כן, ודאי, אנחנו כל... יש לנו תכונה נהדרת שאנחנו מכחישים מלחמות, מכחישים אינתיפאדה, מכחישים הכל, אבל זה בפועל, בסוף אנחנו הדרג הטקטי פותר, לא הדרג המדיני. עכשיו אני רוצה להתייחס קצת לעניין ה... לא, ירון. שנייה. אני רק רוצה להתייחס לדבר אחד שעלה, יש פה כמה אנשים שמבינים באמת הנושא הטכני של לחימה בטנקים והכל, אבל לא עשו את זה מסודר גם כן, אז אני רוצה לומר את זה בכמה מילים, כי זה בכל זאת קריטי. זה נכון שהטנק הופיע במלחמת העולם הראשונה, וזה נכון שמהיום שהוא הופיע כבר היה דברים שחודרים אותו, וזה נכון שכל הזמן מנביאים את סופו, ומשום מה הוא נשאר מערכת המלחמה המרכזית של כוחות היבשה. אז מה שקרה בטנק החדיש, כן, זה שא' אם יורים עליו הוא יורה דברים נגד מה שזה רק לנו כרגע יש, אבל שאר העולם מתלהב ומתחיל לפתח. ב' הטנק הזה מצויד במערכות מאוד משוכללות שאתה, מה שהוא רואה, רואה המפקדים שלו וכן הלאה, כמו שתיארו פה, וזה מאפשר לי לכם, זה לא עדר של טנקים ששועטים ויש להם בלגן כזה שאף אחד לא שולט בו, ומי ששולף ראשון ויורה ראשון, פוגע ראשון, הורג ראשון. זה נגמר הדבר הזה שקרבות כמו קורסק או בעמק הבכה, קרבות כאלה כבר לא יהיו כנראה בטנקים מודרניים. מצד שני, זה נכון שהטנק הפך להיות, נניח במלחמת יום כיפור, אז התותחנים ידעו לפגוע במשהו כמו 100 כפול 100 מטר, וקשה לפגוע בטנק, כשאפילו אם הוא נמצא בריבוע כזה, והחיל האוויר ידע לפגוע ב-60 כפול 60 מטר, אז באו פה חבר'ה ובחו כל מיני שריונאים, ראינו את חיל האוויר עובר, אבל הוא לא יכול היה, הוא לא עזר, הוא לא זה. הוא לא בנוי לזה. זה שהוא מפציץ את המטכ"ל הסורי או מחלה דלק או משהו כזה, זה נקרא סילון לכוחות הקרקע ביום כיפור. אבל היום, במושגים של היום, מגיע, קופץ איזה אפאצ'י לביקור, יורה איזה 12-16 טילים, כל טיל לוקח 12 שניות כולל מרגע שהוא מתחיל לכוון ו-8 שניות באוויר עד שהוא פוגע, והוא משמין טנק שעולה מיליונים. עכשיו, הוא לא רואה... אם הוא פוגע. הוא פוגע כי... הוא לא פוגע. שנייה. הטיל מושמד לפני שהוא מגיע לטנק. אמרתי, רק אם הטנק מצויד במערכות שיורות משהו נגד. זה נגמר. עכשיו... אם לא היו מקלעים... לא, מקלעים לא רלוונטיים למסור. אז גם אז היה חלק. מקלעים לא רלוונטיים למסור, כי הוא יורה מקילומטרים, והמקלעים זה עסק של 1,000-2,000 מטר, זה הכל, מה... אז עכשיו, מדברים על מקלעים של חיילים. ירון, תשאיר. שנייה, אני רוצה לגמור את זה. הוויכוח הזה ייגמר בפשטות. היכולת להשמיד טנק, אתם רואים אותה, כל פעם שאתם רואים סרט שחיל האוויר משמיד מישהו שבורח על אופנוע אחרי שהוא ירה איזה רקטה, אז תחשבו, אם אפשר להוריד את האופנוע בזמן שהוא נוסע במאה קמ"ש או משהו כזה, אז בטח ברחוב מסוים, בלי לפגוע במישהו על ידו, אז מה זה טנק? טנק זה כלום. אז מבחינת היכולת למחוק 1,000 או 2,000 או 3,000 טנקים, היכולת קיימת בקלי קלות. למעט טנקים חדישים, שאנחנו מדברים על זה שזה ממש בחיתוליו בעולם, אבל המהפכה הזו היא קיימת ואי אפשר להתעלם ממנה, ואני פה עוצר, כי פשוט כל אחד זרק משהו, אבל אף אחד לא עשה סדר בדברים. אז עכשיו זה לעניין הטנק. עכשיו לעניין... ואתה מתחיל לנושא חדש? אני אגמור את הנושא רק במשפט אחד, כי ידעו שבנאום של א' נגמר עידן במצרים, שמצרים הייתה גרורה אמריקאית 40 שנה עם מובארק, והסיסי זה לדעתי כבר סיפור חדש, זה פרעון חדש, נכון שהוא אומר פרעונים וכל זה, אבל בגדול היום מצרים מחוברת לערב הסעודית,
ומבחינת קנוניות היא שותפה לה, שתי מדינות סוניות הגדולות ביותר באזור, ולא רק זה, אתם רואים את זה שהן נלחמות יחד שוב פעם בתימן עם החוטים וכל זה, אז הסיפור הוא, זה הסיפור בהמשך, ואחד הסימנים שאתם רואים שהם משתחררים מהשפעה אמריקאית, זה שהם קונים מטוסים צרפתיים, או מערכות נ"מ רוסיות, זאת אומרת, וזה פה אני זורק לך להנחתה, מה עושה רוסיה באזור הזה מחדש? זה אתמול הסכם על מיג 29. הנה, אז יש לך את ההרצאה הבאה. מה עושה אובמה באזור הזה? גם, בסדר, זה חלק מה עושות המעצמות, זה קנוניות הבאות שיהיו. אבל זהו, אני ניסיתי לפתוח לכם קצת את הראייה שמצרים הייתה 40 שנה תחת שליטה אמריקאית, למרות שהם שוחטים אחד את השני, אפילו המנהיגים והכל וזה, ואצלנו ישנו. עכשיו יש שינוי והם צריכים להתעורר, אני עוד לא רואה שההנהגה שלנו מתעוררת, בזה אני מסיים. כן. אז טוב, אין לי הרבה מה להוסיף למצרים, קודם כל זה מרתק. אני חושב שאתה ישב חייל? איך? נולדת ישב חייל. נולדתי במערכה הצבאית. כן. לגבי מצרים, אני חושב שזה מאוד מעניין הנושאים שדיברת עליהם. אני לא הייתי קופץ, אני מדבר כמישהו שלא מתעמק ולא מתעסק, לא בפן המודיעיני, ולא מסתכל על הדרום באופן מיוחד, אבל אני חושב שהנתונים פה הם נתונים מאוד מעניינים, וגם האנשים שסתרו אותך ואתה כאילו בדעת מיעוט, לא קיבלתי שום תשובה אמיתית לשאלה להכפלה בשלוש שנים, זה נתון. אני בטוח, זה נתון שאי אפשר להתעלם ממנו. אני אומר שוב, אני דווקא כצופה ולא מתעסק במצרים, לא קפצתי מצד אחד לצד שני, אבל יש פה נתונים שאני חושב שצריך מאוד, מאוד להסתכל ולהתייחס אליהם. לי אין תשובה, אני בכלל פתחת לי נקודה למחשבה בעניין הזה. מילה לגבי הפורום ודברים שכמו שאורי שאומר שאפשר להגיד פה הכל, אז אני מתעסק בתחום של הגרעין בצורה מאוד עמוקה, ואני יכול להגיד לכם, שמעתי אנשים פה מדענים בתחום הגרעין, שאמרו לי שאין אפס נאדה גרעין לישראל, שמעתי מאנשים בכירים פה שאין כלום, שום גרעין לישראל, אפס נאדה כלום. להראות לכם כמה אפשר להיות פה פתוח, שמעתי מאנשים בכירים פה בפורום שאובמה הוא סוכן שתפקידו להחליש את ארצות הברית, הוא סוכן מוסלמי, ושמעתי עוד דברים מטורפים, שאם אתה יושב אתה מקשיב לטיעונים, אתה רואה שהדברים הם לפעמים תלושים מציאות, לפעמים לא. זהו, תודה רבה. ופה כל הזמן חוזרים ליום הכיפורים, יום הכיפורים. עם כל הכישלון המודיעיני ועם כל הכישלון המדיני, הכישלון הגדול שהביא אותנו למצב במלחמה, זה היה כישלון אגמי של מטכ"ל, של הפיקוד של צה"ל, עם אותו מודיעין ועם אותה ממשלה. אילו צה"ל היה נלחם כפי שהוא היה צריך להילחם, ישראלים לא היו סוחים תיארה, והסורים לא היו מתקדמים. ואת הכישלון הוא, עם כל הבעיות כחיליות או פוליטיות, הוא היה בצה"ל, במטכ"ל, במפקדים, באלופים, במי שהכין את הצבא, במי שבנה את תורת הלחימה, שנכשלה באותה מלחמה, ומי שפרס את הכוחות שהביאו להצלחת הערבים. זה מה שרציתי להזכיר, זה הכל. רמי, בוא. כן, אחרי שרמי ידבר, אז שני הפותחים הם, כל אחד יגיב את תגובתו. אתה רוצה להיות ראשון או אחרון? אני רוצה שפסח סיים או שהוא אישך עוד... לא, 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 דבר אותו. דבר, אתה ופסח הוא... פסח בכיר ממך, הוא אלוף משנה. אני רוצה לחזק קצת. הוא גם קורא ערבית. דבר ראשון. אבל הוא לא קורא תצ"א. צריך לשים לב, במה שאמר אלי זעירה, עם כל הבעייתיות של התפקוד שלו בעומר, בחלק שלו, בכישלון במלחמה, זה אומר דבר אחד נכון. יכול להיות שאני טעיתי, אפילו בטוח שאני טעיתי. הייתי אידיוט מוחלט ולא הבנתי מה קורה. אבל אני אמרתי לכם להכין כזה צבא דפוק למלחמה? אני רק אמרתי לכם שלא תהיה מלחמה, לא אמרתי לכם שאם תהיה מלחמה, אז תכינו ככה את הצבא. וזה נכון מאוד. זה נכון מאוד. הכשל של הצבא הוא מטורף ובלתי מוסבר. ואני יכול להגיד לכם אפילו דוגמה אחת של מחשבה שלי בתור בחור בן 19, חייל בתעלה שסוחק כל יום הפצצות של... הייתי בטלף שרצה שם עם ניידות לאורך התעלה, ספגתי כל הזמן הפגזות, וכל פעם הייתי שומע בחדשות שצה"ל השיב אש. וחברים שלי שהיו בתותחנים, שמעתי שיש לנו בסך הכל איזה 20 קלים, 30 קלים, ולהם היו 1,000 קלים. אז איזה צה"ל השיב אש? זאת אומרת, זה פשוט היה רמאות לשמה שאדון בר לב, שהיה רמטכ"ל, הכניס אותה כנראה לצה"ל, זאת אומרת שאפשר להגיד הכל.
ומלחמת יום כיפור מלמדת... רמי, משפט אחד אמרת. שאנחנו נכנסנו למלחמה עם אחוז כל כך קטן של קנים מול המצרים, כאשר אם היה לנו חיית תותחנים כמו שצריך, אז אפשר היה לכוון מראש את התותחים אל התעלה, כל צבא שחוצה את התעלה וחוטף הפגזה כמו שצריך במאה מטר האלה של המים, הוא לא היה יוצא משם, אבל לא היה לנו תותחים בשביל לעשות את זה. רמי, רמי. נכון, זה דבר ראשון. דבר שני, בקשר להצעה שהעלו פה לעשות לנו דובר וכל זה. תשמעו, זה דבר מאוד בעייתי. אני אעלה פה עניין שלא, אני מקווה שלא תגחכו. הפורום הזה יכול להיות ממש מגנט לאנשים שכל מיני מעצמות זרות שירצו לשמוע מה האנשים בסדר גודל הזה חושבים. לפרסם את עצמנו עד כדי כך, חוץ מהפרסום שיש בניוז וואן, בזה שידעו שאנחנו קיימים, אני בטוח שיגיעו לפה אנשים שאנחנו לא היינו רוצים שיגיעו לפה. צריך לחשוב אם זה כדאי להרים את הרמה של הפרסום שלנו מעבר למה שקורה פה, כי מסעוד המשדרות לא צריכה את המידע שאנחנו מדברים פה. מי שצריך אותו זה אנשים גורמים שמחליטים. והיה חשוב שמישהו מוועדת חוץ וביטחון של הכנסת יהיה פה, משהו כאלה, אנשים שיש להם יכולת להשפיע. למסעוד המשדרות אנחנו לא חשובים. השקר ברור. אין שום צורך שאנחנו נפרסם את עצמנו מדי, כי זה עלול להיות מסוכן. התחלתי לומר דברים, אז אמרו שאתה אומר שאני אמר תמיד איזה פסוק מהמקורות, אז הנה זה קרה, הנה זה. בימים האחרונים אני מסתכל באינטרנט ואני מוצא, אם תסתכלו, תכתבו בגוגל, שמיטה סורווייבר. גויים, לא יהודים, מדברים על כל מוצאי שנת שמיטה, קורה איזה משבר כלכלי ומדיני. בסוף שנת שמיטה היה מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, עכשיו היה משבר כלכלי, ב-2008 שהיה סוף שנת שמיטה וכו'. ואז שקראתי את זה, אמרתי לחברים שלי, אני אומר, תקרא, בפרקי אבות, בפרקי אבות, פרק חמישי, משנה ט', חרב בא לעולם בגלל עינוי דין, וכל מיני דברים נוראים שאנשים עושים, המלחמות וכל הלקורות, בסופו של דבר יוצא מכל הדברים האלה, שבסופו של דבר, וגם אורי שאמר שהצבא שלנו כל כך מחורבן, אז זה ודאי הוכחות, ואנחנו עדיין קיימים, אז ודאי זה הוכחות לקיום האל, אז נכון, יש מי שמנהל את העולם. טוב, אני, בראשית דבריי, אני רוצה לענות כאן לכמה אנשים ששמעו... רגע, אלי, בוא נסכים בינינו כמה, לא יותר מ-10 דקות. לא, לא. 5 דקות, טוב. סגרנו חצי שעה עוד מראש, עכשיו אתה עושה את זה 10 דקות. נו. מן המפורסמות של סיכום זה חצי שעה. אתה עוד לא ראית איזה מצגות כאן. קודם כל צריך גם פסח, ואני צריך גם כן להשלים משהו. אז א', אנשים רוצים לראות את המשחק באזל מכבי תל אביב. לפני שאני מסכם את הסיכום שאני הכנתי לדבר, אני א', רוצה לענות לשאלות, ואז זה יהיה בקצרה, ואז אני אעבור לסיכום. לפני כל זה, אני רוצה לראות לכם את התמונה שפורסמה, זה אתר כשסיסי, ראש הממשלה וראש כוחות המזוינים, חונך את המעקף של איסמעיליה. אני מאוד התרשמתי מהחניכה הזאת. הוא לבוש מדהים בפרויקט אזרחי שנועד לקדם את כלכלת מצרים, להפריח את השממות. פתאום אנחנו רואים איש עם מדים שפותח את התעלה. יש לזה תירוץ, בגלל שגם הצבא עזר עם כמה דחפורים קצת להפלש שם הקרקע. יפה, יפה, יפה. אני אוהב מאוד שהצבא עוזר לפרויקטים אזרחיים. זה טוב. אני מודאג שלא רק מי שחונך את התעלה, הוא גם שם ילד עם בגדי קרב לידו. מי שמדבר, ודיברנו כאן בסדנות הקודמות על תרבות ערבית, אדם שבפתיחת פרויקט אזרחי של תעלה, של סגסוג, של לבלוב הכלכלה, שם ילד עם מדים, אני הייתי מודאג מזה, למרות שאני לא מזרחן ולא בן מזרחן, האבא שלי היה צלם. זה נקודה אחת. אני עכשיו עובר לשאלות של האנשים. אמר כאן אביתר לגבי הדאעש והמאעש והפאעש וכן הלאה שהם פועלים בסיני. אני פשוט רוצה להבהיר דברים על דיוקם. רק עובדות, לא פרשנות, לא סיפורים. התשתית הצבאית המצרית בסיני שחורגת מהסכם השלום נבנתה לפני שנורה הכדור הראשון של דאעש. לפי הסכם השלום,
מקו רפידים ומזרח, אסור להחזיק צבא. מחנה החטיבתי באלריש, ביר לחפן, ג'בל ליבני נבנה ב-2010, כבר היה על טילו, לפני שהיה דאשים, לפני שפיצצו צינרות גז, כך שאין שום קשר כלשהו בין הדאשים לזה. הם מנצלים את הדאשים האלה כל פעם לבוא בתחנונים, תנו לנו עוד גדוד, תנו לנו עוד פלוגה וכן הלאה. אני לא שמעתי כאזרח שאני צריך לקבל דיווח מהממשלה שמדינת ישראל אישרה לצבא המצרי לשים 3 דיוויזיות בסיני, א', ואני לא שמעתי שמדינת ישראל בגלל המלחמה בדאש הסכימה לבנות תשתית לארמיות בסיני. אני שואל בשביל מה זה, אבל אני אנסה לענות. אז זו תשובה אחת לגבי התשתית וכן הלאה. נושא השני, כאן דובר על גישור. אני בא ממטריה שיודעת הרבה על, יודעת קצת על הרבה דברים. אני מבין באטום קצת. אני ראה את כאן ההרצאה, אני מזמין לכולם לצפות בה באינטרנט בנושא הקריה הגרעינית בנשאס. המצרים לא שוקטים על שמריהם, הם מפתחים את הקריה הגרעינית לפני סיסי ואחרי סיסי, כמו גם בזמן סיסי. יש צילומים עדכניים, אפשר לחזות. אז אני מבין קצת באטום, אני מבין בעוד כמה דברים קצת, גם במפקדות, במוצבי פיקוד ובמחנות. אני לא רוצה כרגע להתייחס להרצאתו של פסח, לדעתי, לו היה שילוב שלא קיים, לא במחלקת מחקר בזמני וגם היום בין החוקרים השונים, אפשר להציג תמונה נוספת. בכל אופן, לפי התמונות שיש בידי, לצבא מצרים יש בצבא הסדיר איקס טנקטים, אפשר לחשב את זה. אני, אבל אני לא סרקתי, לא מכיר T-54 בתוכם, אבל זה לא הנקודה, אבל הצבא המצרי יש גם מחסנים שסדר גודל של עוד 2,000 טנקים ועוד 4,000 נגמשים מחוץ ליחידות הלוחמות שהן אותן 12 דיוויזיות. אני כבר העליתי את זה כשהיה כאן איתי ברון, ואני חוזר על זה, צריך לחשוב מה עושים כל אלפי הטנקים האלה במחסנים, וכאן הנקודה. הטנקים במחסנים אינם T-54 ואינם איזה שהם ברוטאות. מדובר בטנקים לפחות פטון והרבה הרבה הרבה אברמס. הרבה הרבה, אבל יש גם פטונים וגם נגמשים מודרניים, לא איזה שהם ברוטאות. אין יותר אברמס מאשר בארבעת הדיוויזיות המשוריינות. האמריקאים יודעים בדיוק כמה מכרו להם. איפה אתה מבין את כאלה דברים? יש מפענחים שרואים, לא, תסתכל בתעשה, בזה אין. יודעים בדיוק כמה טנקים הם מוכרים במצרים. רק במפעל של האברמס יש לפחות 150 טנקים. רק במפעל שזה בערך חטיבה וחצי. יש, אתה מוזמן לבוא ולראות, ואם אתה לא סומך על מפענח עליהם, יש גם מספיק בוגרי קורס פענוח שהם יותר גדולים ממני, שיראו לך מהו טנק האברמס, איך הוא נראה, תן להם את זה כחידון לעשרה מפענחים שונים ויגידו לך מה זה. אני לא רוצה לחזור על השגיאה של מחלקת מחקר שלפני יום כיפור אמרה את הדבר הבא. בצבא מצרים יש 500 טילים T-34 במערך הסדיר. מתברר, וזה היא אמרה בראשון לנובמבר 2003. במסמך שנקרא... 73. סדק, אני לא זוכר איזה, יש כזה, סיכום עוצמה חודשי, סליחה. יש כזה מסמך, והיא אומרת שם, לצבא מצרים יש כ-500, אני לא זוכר את המספר, משהו כזה, T-34, אין לצבא המצרי ביום כיפור T-34. היו מספיק לוחמים ששפכו דמם, לא ראו T-34, למעט בפורט סעיד קצת. ראשון לאוקטובר, לא לנובמבר. ראשון לאוקטובר. לא, אמרת נובמבר. אז טעיתי. צריך תקן. עכשיו אני מגיע לעיקר. חמש מאות טנקים, לא נובמבר. חיל המודיעין לא ידע בכלל איזה טנקים עומדים מולו ביום כיפור. הוא חשב שיש איזה גרוטאות ב-34, וראש אמ"ן עוד אומר ב-10 לאוקטובר בישיבת מטה, יש שם איזה 200 T-34, אבל לא, אנחנו, את זה אנחנו מזלול בקלילות. לא היו שם 200 T-34, היו שם 200 T-54 לפחות, אבל לא חשוב, זה לא הנושא. כפי שאמרתי, אני לא מבין בהרבה נושאים, אבל אני מבין קצת. אני גם קצת מבין בגישור.
הגשרים, בניגוד למה שהם כאן, אלה חלקות יוניפלוט. חלקות היוניפלוט בנויות ככה שתלוי כמה אתה שם לרוחב על מנת להגדיל את המאמץ. צה"ל, במלחמת יום הכיפורים, הביא טנקים שהם כבדים בערך כמו האברהמס, דוברות יוניפלוט. מה שאתה רואים, רואים כאן זה דוברות מחוזקות. ארבע פונטונים לרוחב זה 10 מטר רוחב. כל דוברה היא 2.5 מטר. זה כנראה מחזיק, עובדה שלצה"ל זה החזיק ביום כיפור. אז ככה שאני לא מומחה לגישור, לצבא מצרים, חוץ מזה, יש לו 3 חטיבות גישור, עם גישור מודרני, זה לא שייך בכלל. זה הקשרים המיידיים, יש לו PMP, ויש לו אולי קשרים יותר מודרניים, ו-LPP ו-TPP, וכל זה לא שייך. אני מדבר על היוניפלוט, שהנתונים שלו נמצאים בכל חוברת ב... שמייצרים את זה, דרך אגב, לשימושים אזרחיים, ויודעים את המאמס של זה. כך שאני כופר בזה שמה שנמצא בתעלה לא מתאים לטנקים, מתאים לטנקים. לגבי הביצורים, כאן אני חוזר למה שהחמיץ אדון צוויג בנושא פסוקים. אני רוצה לחזור קצת לפרשנות בנושא התורה. משה ששלח את המרגלים, הם חזרו אליו עם מסר. ערים בצורות גדולות בשמיים, ואז המשמעות הוא לא נוכל להם, הם גדולים, הם שמנים, הם חזקים, והם יכול לפרוץ את החומות האלה וכן הלאה. ורש"י אומר במקום, זה הכשל של המרגלים, שהם חושבים שביצורים גדולים זה מראה על עם חזק. רק עם חלוש שם לו גדרות הפרדה לאורך 160 קילומטר מול הפלסטינאים. מול הכפרים הפלסטינאים אין גדרות, שהם לא מפחדים מאיתנו, אנחנו מפחדים מהם, אז אנחנו בונים חומות. ולכן... תקווה בשעת שירת דבורה, בפרוע פרעות בישראל, ולכן... ולכן, נאמר כאן על ידי אחד מ... על ידי משה בלסנאים, שהמצרים בנו מערך ביצורים בגדה המערבית של התעלה אחרי 67. אמת, יציב, נכון הדבר. אבל, וזה אבל הגדול שממנו אני מוטרד, המצרים בנו מערך ביצורים ממערב לתעלת סואץ עד בערך 70. כשהם פחדו מאיתם, כשהם החליטו לצאת למלחמה, המערך הזה נשטף, נהרס, לא עובד ולא נודע, כי בא אל קרבו, כשאנחנו כבשנו את התעלה, לא מצאנו את המערך, למה כל החול והרוח שטפה את זה. ואותו דבר, זה מה שקורה בזה. אם המצרים כל כך מפחדים מאיתנו ורוצים לשמר את הטריטוריה, כמו שעלה כאן בפורום, היו צריכים יום ולילה לחזק את הביצורים בפתחת רפידים. לא רק זה, היו גם צריכים לעשות ביצורים במיתלה. היה להם עכשיו 36 שנה לבנות ביצורים במיתלה. אין ביצורים במיתלה. לא היו ביצורים במיתלה. היה להם זמן לבנות ביצורים בגידי, גם שם אנחנו יכולים לבוא. הביצורים בפתחת רפידים הולכים ונשטפים ונרסים. ומזה אני מוטרד. שיותר לא מטריד את הביצורים, הם יותר לא מפחדים. הם לא מפחדים. זה המסר, בגלל שניתוח שטח, אבל זה נכון ל-2010. אם עכשיו יתברר בצילום נוסף שהביצורים חודשו ויש עוד ביצורים חדשים, אני אשנה את דעתי, לא קרה שום דבר. גם לי מותר לך לדעת. מה הם ירוויחו מהתקפה על ישראל? בבקשה? מה הם ירוויחו מהתקפה על ישראל? אני עכשיו מגיע לסיכום. תשתיש. התשובות לשאלות. עכשיו סיכום. עכשיו הסיכום. יפה. א', היה לנו כאן סדנה מאוד מעניינת עם דוקטור קידר, וממנו למדתי, אני במקום מלמדה הסכנתי, ואני עכשיו מצטט מפיו, מדברי תורתו של דוקטור קידר, בגלל שאני לא מזרחן כידוע לכם. ומה אמר דוקטור קידר? והוא טוען שיש לו מסמכים, והוא קורא ערבית במקור, לא אני. הסכם השלום עם מצרים בעיניים של ההנהגה המצרית, ההנהגה הדתית במצרים, הוא אומר שלאחר המפלה ב-67, הוציאו חכמי אל-עזר פסק דין דתי לאמור, הג'יהאד עם ישראל חייב להימשך עד יום הדין. כלומר, אין פשרות עד לחיסול האויב. סאדאת, לקראת הסכם השלום עם ישראל, ביקש, הלך להיוועץ בהם. חבר'ה, אתם אמרתם שאי אפשר לעשות שלום, אבל מה אני אעשה? ואני, אין לי ברירה אלא לעשות שלום.
הם נתנו לו פסק דין ביניים, תיקון, זמני, וזה לשונו של דוקטור קידר. חוות דעת הלכתית, עלינו פסקים מותר לו לעשות עם ישראל, שלום זמני, שלום, אני מקווה שאני אבטא את זה נכון, חודביה. חודביה, בבקשה, הנה הערבית, הערביסטית. שלום שיהיה קיים כל עוד ישראל חזקה ולא ניתן להכניע צבאי. ז'בוטינסקי אמר קיר לברזל. יפה, מה שאמר ז'בוטינסקי. עכשיו, לי אין ספק שדעתה של מצרים מהסכם השלום, ואין מה לעשות, הסכם השלום אומר רק דיוויזיה ורק התחמושת של הדיוויזיה, לא מחסנים לארמיות, הם רוצים לשנות, שיבואו, שישלמו על זה באיזשהו תשלום מדיני, כלכלי, אני לא יודע מה. לא ידוע לי שהם שילמו את זה. בכל מקרה, לי אין ספק שגם עוד בזמני, שזה היה ראשיתו של הסכם השלום, ואני באמת מבין שהם פחדו ממנו, לא הייתה נוחה, מצרים ניסתה להפר את הסכמי הביניים, את הנספח הצבאי להסכם השלום, כבר מראשיתו, ויש לקח בספרי שאני אשמח מאוד שתקראו אותו, ותקראו אותו שוב ושוב, אין דומה שונה פרקו פעמיים לדומה, שונה פרקו שלוש פעמים. 101. כן. תמצאו שם את המאבקים שבזמנים ניהלנו על שמירת כבודם של ישראל בהסכם השלום והקפדנו על כל חפירה וספרנו אותה ועובדה שזה נתן תוצאות. יותר מזה, אתה אמרת שעמדנו על זה והם פירקו את זה. יש, צריך לעקוב אחרי התנהגות מצרים ולא באופן כללי. יפה. והם הפרו את זה כבר מרשתן עם כל הקונצים האלה של כפרים המבוצרים וכל מיני... וזה שאנחנו מרמים זה לא סיבה לאדם אחר לא להיות צדיק. אוקיי. ומוברק לא בא לבקר פה. אנחנו מגיעים לזה. ב-36 השנה שחלפו, הם פעלו ללא לאות לחרסם בו. כיום, וזה כן אני מסכים, זה עולה כאן בפורום, נשארו רק שרידים חסרי משמעות. מהישגי הסכם השלום, תשתית מחנות הקבע מראה על פי שלוש מהמוסכם, מתקני התשתית הלוגיסטית הם לסדק ארמיוני, זה בניגוד למוסכם, מערכת גשרי הקבע והקשרים הצבאיים שהם גם לטנקים המונחים בתוך התעלה ועל שפתם מצביעה כוננות גבוהה למעבר מהיר של הצבא מצרים לסיני. עכשיו... ככה בחשבון שחצי שעה עברה כבר. אני כבר, הישועה קרובה לבוא. עכשיו, זה לא רק הסעיפים הצבאיים. גם הסעיפים האזרחיים לא נשאר מהם הרבה. אם מי שזוכר, אין לנו היום שגרירות כבר כמה שנים. אני לא יודע איך מדינה עם 80 מיליון לא יכולה לעשות איזה אי עם 60 טנקים שיגן על השגרירות. אין לנו שגרירות בקהיר. למה? למה? הניסיונות שהתחילו אחרי יום כיפור בתחום פיתוח התעשייה והחקלאות שווקו בכל ענות חלושה. היה ניסיונות להקים בית זיקוק ליד אלכסנדריה, היה פיתוח חקלאי ליד תל אל כביר, היו עוד מיזמים שישראלים באו ואמרו בואו נעזור לכם, נעשה משהו ביחד. הדבר היחידי שנותר... בית זיקוק רצו לעשות כסף ועשו. הם עשו בסדר. אבל אף אחד לא היה אכפת. הדבר היחידי שידוע לי, אני לא עוקב אחרי תעשייה המצרית בפרוטרוט, זה מפעל לסמרטוטים שעדיין קיים. אני לא צוחק, יש מפעל סמרטוטים ישראלי במצרים. היו מפעלי טקסטיל, עובד שלי, הזעם הזעם, נשאר שם. נשאר שם עד היום. זה בכוונה, כדי להתעסק בסכם השאלה. אני רק רוצה להזכיר לכם שמדינה שיש לה 80 מיליון תושבים, אני היום כבר בן 70, עוד לא זכיתי לראות תייר אחד ממצרים כאן. 40 שנה שלום, אין אף תייר. אז מה אתה אומר? אני זכיתי לראות תייר מצרי, רק הוא היה גם מרגל מצרי, זאת אומרת. זה לא צריך להפריע. ממליץ לכם לקרוא בעיות הספר שלי ותודה. לפחות דבר אחד אני יכול להגיד שאני מסכים איתך, וזה הסיפור, ההקשר. של דאעש, או לפני כן קראו להם שמות אחרים, אותם ארגונים קיצוניים שפועלים בסיני ומבלבלים למצרים את המוח כבר מ-2011 ומסיטים אותם מהתוכניות הגרנדיוזיות שאתה חושב שהם עושים להכין את סיני, את זירת הלחימה, כמו שנאמר, המונח שלהם התורתי זה הכנת זירת הלחימה למלחמה
לקראת המלחמה הבאה, when ever, שתקרה מול ישראל. אבל לא זה, אני מוצא, זאת אומרת, מה שמטריד אותי זה שהאמונה הגדולה שלך בקונספציה שמבוססת על הנתונים שאתה הצגת בפנינו, ואני מקבל את הנתונים, אבל לא את הקונספציה. ואני אומר, תראה מה, איך בנו המצרים והסורים יחד איתם את המלחמה ב-73. אחרי, מיד אחרי 67, התכנסו כולם בחרטום ואמרו, לא לשלום, לא למסע ומתן ולא לעוד שם משהו, אני לא זוכר כרגע, והכניסו לכולם שמה שנלקח בכוח יוחזר בכוח, והרעילו את דעת ההמונים בתעמולה, נאסר בזמנו, תזכרו מי שהיה בזה, שזה האויב הנוראי וצריך ויש את הפתווה של הג'יהאד וכל הדברים האלה, רק שקרה שנאסר מת וסאדאת המשיך בכיוון שהוא רצה והצליח. באותו כיוון, בצורה יותר, נכון, והצליח, רגע, תנו לגמור, והצליח. זה לא המצב היום. המשטר במצרים, גם של מובארק וגם של סאדאת אחרי מלחמת יום הכיפורים ומובארק וכל זה, לא מרעילים את דעת הקהל. היום מצרים זה משהו אחר לגמרי. הם מסתכלים קודם כל על עצמם, מה שקרה באביב הערבי שהיה, אני הייתי שם בדיוק כשזה התחיל. אני אומר לכם, זה היה משהו מדהים בצורה בלתי רגילה. האמונים שיצאו לרחובות, דואגים קודם כל לעצמם, אף אחד שם לא יחשוב ולא ירצה ללכת למלחמה עכשיו ולאבד את חייו בשביל מה? מה הוא צריך? יש לו את סיני. שם אז, תמתמו להם את המוח, צריך להחזיר את האדמה המצרית. היום איזה אדמה מצרית הם צריכים חזרה? אין כזה דבר על הדברים האלה. המשטר לא דוחף את הדברים לרעיונות של האנשים. זה שהוא עושה כל מיני פעילויות בסיני, בסדר, כבר נאמר. זה התורה, ככה צריך לעבוד. יש לו שטח שהוא חייב להגן מפני הביריון הישראלי שכל הזמן פה מנופף את האגרופים. הוא רומס את ההסכמים ביד גסה. עזוב, הוא לא רוצה את ההסכמים. רגע, הוא צריך להתנהג. מצרים היא מדינה דמוקרטית? לא. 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 אז איך זה שאין שם בעיתונות, באקדמיה, בכל הממסדים, אין אף כל אחד שמדבר על שלום עם מצרים? כי התפיסה היא... אין מדינה ערבית דמוקרטית. נכון. והעניין הזה של ההסכם שלום הוא עניין של פרקטיקה שהאמריקאים הביאו אותם לעניין הזה וזה לטובתם. אמרתי, בעיקר בראייה הכלכלית. והם צריכים להתנהג כמו שמתנהג העולם הערבי, הם חזרו לעולם הערבי אחרי שזרקו אותם מהליגה הערבית וחזרו, ועכשיו הם צריכים כל הזמן להראות שהם פועלים וחושבים ומדברים. תקראו את המאמרים שמופיעים בעיתונות המצרית, עדיין יש האויב הציוני שנאצר עשה ודחף את מלחמת ההתשה כדי להראות כל הזמן שהוא נלחם למען המטרה. אין היום את הדבר הזה, מה המטרה? צריך לשים מטרה ואליה לכוון, ולפי דעתי זה איננו היום. טוב, אני... טוב, אחד הדברים שפה נאמר... חבר'ה, תכבדו את המנחה. אחד הדברים שנאמר פה, שיש לנו טקטיקה טובה ואין אסטרטגיה. אפשר להגיד אסטרטגיה, יש גם מושג בין טקטיקה לאסטרטגיה, זה אופרציה. וגם הצד האופרטיבי חלש מאוד, גם זה נאמר על ידי יאשה, הצבאי ממש, וכמובן האסטרטגי... של המנהיגות הלאומית, לעומת זאת הטקטיקה הזאת, זאת אומרת, החיילים הם טובים מאוד. ואני רוצה על זה לומר כמה מילים. והמילים פחות או יותר, כולם אומרים שאני היסטוריון, למרות שזה לא נכון, אבל אני בסדר, אוקיי, לחזור אחורה. תשמעו, לעם ישראל, מאז הגלות, אין חשיבה ביטחונית. החשיבה הביטחונית שלנו ב-2000 השנה, הייתה שהקדוש, אם אנחנו נשמור את התורה, אני עושה את זה ממש באופן חילוני, זה ישמור על עם ישראל. אבל מה התברר? התברר שבשלב מסוים זה הפסיק לעבוד. זה הפסיק לעבוד פחות או יותר בסוף המאה ה-19, כשהאנטישמיות הדתית הפכה להיות לאנטישמיות לאומית, וברגע שהאנטישמיות היא אנטישמיות לאומית והיהודים הם עם אחר, והלאומיות, בעיקר באירופה, נעשתה מאוד אקטיבית, והיהודים לא רצו להשתלב בכובד חלק גדול מהיהודים, אז התברר שהקונספציה הזאת, שאנחנו שומרים על עצמנו בעזרת, נאמר, התורה, הקונספציה את לא מספיקה. ואז הייתה התנועה הציונית. מה הבעיה, הליקוי היסודי של התנועה הציונית, שבא לידי ביטוי נכון במפאי, ונכון שמה שאמרו שבא בגין לא שינה שום דבר, כי בגין היה צריך לשנות לא את שלטון מפאי, אלא את שלטון יוחנן בן זכאי,
זאת אומרת, הוא היה צריך לשנות את התפיסה שאנחנו לא מתעסקים במלחמה, אנחנו לא מגינים על הטריטוריה, בייחוד שהטריטוריה שלנו היא בית כנסת ולא קרקע, ועכשיו בציונות זה השתנה. נכון שזה לא השתנה אצל החרדים, כי החרדים באו ואמרו, מה פתאום יבוא המשיח והכל יסתדר. אבל אנחנו פה מדינה עם משיחיות חילונית, לא עם משיחיות דתית. שנכון שלמשיחיות החילונית הזאת הצטרפו שומרי מצוות, אבל הבסיס הוא שכבר אתה לא יכול, נגיד, לסמוך על הרבנים, או לסמוך על, נגיד, קובעי ההלכה, לא לדבר כמובן שהם מביאים את התורה, את התלמוד, או לא חשוב מה, אלא אתה צריך באיזושהי צורה לחשוב לבד. וחברים, אני רוצה לטעון שחשיבה ביטחונית בישראליות לא קיימת, לא התפתחה חשיבה ביטחונית. אחת הסיבות שלא התפתחה חשיבה ביטחונית, כי מי שהשתלט על הציונות היו הסוציאליסטים. מה שהיום נקראים שמאלנים, אבל זה לא אותו דבר. הסוציאליסטים היו אוטופיסטים, והאוטופיסטים חשבו שלא תהיה מלחמה, כי אנחנו נקים פה חברות צודקות, בסופו של דבר גם לא תהיינה מדינות, תהיינה חברות, והחברות האלה בינם אין מה לעשות מלחמה. והתפיסה הזאת של בן גוריון וחבריו הייתה, כמובן בראשית הציונות, את בן גוריון זה השתנה, אבל הוא השתנה מאוחר מדי. התפיסה הייתה שבכל מקרה אין לנו ריב עם הערבים, בניגוד לז'בוטינסקי, לא רק ז'בוטינסקי, גם אחד העם, נגיד שז'בוטינסקי ימני ואחד העם שמאלני, שניהם הסכימו שמוכרחה להיות פה מלחמה. אבל צריך לזכור שאחד העם לא היה סוציאליסט, בוודאי שז'בוטינסקי לא היה סוציאליסט. אבל אם מדברים על הסוציאליסט, נגיד אחד העם היה, נקרא לזה ככה, דומה יותר לשמאל של היום. זאת אומרת, אחד העם היה שלומניק נניח. אבל מה שחשבו הסוציאליסטים, שפשוט לא תהיה מלחמה. אם לא תהיה מלחמה, לא צריך לחשוב על מלחמה, ולא צריך להרהר בזה. מה שקרה, הבנים שלהם, הדור השני, מרד. מי זה הדור השני? הדור השני, מי שמייצג אותו, זה משה דיין ויגאל אלון. אני לא מזכיר את רבין, כי רבין זה... בוא נעזוב את רבין עכשיו על זה. כל אחד אמר, כתבתי, אז גם אני כתבתי. כתבתי 5 ספרים על רבין, לא רוצה עכשיו להתעסק עם זה, ובכל מקרה הם מזלו, אז גם אני לא מציע למחירה. בכל מקרה... אני חגע, אולי הצטערת, יש לי משהו, חבל שלא הבאתי לפה, אולי מישהו היה קונה. אבל בכל מקרה, אם אנחנו לוקחים את יגאל אלון ולוקחים את משה דיין, הם פתאום הבינו שההורים שלהם טעו. ואז מה הם אמרו? אנחנו צריכים את הערבים ללמד לקח. מי זה הערבים שהם רצו ללמד לקח? השכנים של נהלל, השכנים של סג'רה, השכנים של גנוסר, וזה פחות או יותר פיתח את התרבות, נקרא לזה הטקטית, התרבות של ה... אילתו, והיום אולי עדיין בהבים החוגגים היורשים של החברה האלה 75 שנה לפלמח. זאת אומרת, פה התפתחה, כמו שאמר ירון, די בצדק, שמבחינה טקטית אולי אנחנו הכי טובים בעולם, יכול להיות, אני לא חושב זה נכון, אני חושב שהגרמנים היו יותר טובים מאיתנו, זאת אומרת הגרמנים מהתקופה של גודריאן, לא הגרמנים של היום, אבל אנחנו בהחלט בצד הטקטי טובים מאוד, וכל אחד מכם סיפר על אלה שדיברו, אמרו מה הם עשו ומה הם לא עשו, אז אני גם עשיתי משהו, והמשהו שעשיתי זה אני סיפרתי לישראלים על 101 ועל מהפכת 101 בצהל, אז מה זה מהפכת 101 בצהל? זה נקרא לזה שיפור הטקטיקה, כי אחרי מלחמת העצמאות הרבה טקטיקה לא הייתה. אבל הטקטיקה, ההצלחה הטקטית זה מהמאה ואחד, דרך 890 של אריק שרון, 202, וזה פחות או יותר עבר. כל זה באמת בא לידי ביטוי יוצא מן הכלל במלחמות. אבל החשיבה הצבאית לא הייתה, ובשביל שתהיה חשיבה צבאית, צריכה להיות תרבות צבאית. ותרבות צבאית לא הייתה ואין עד היום. כשאני מסכם ואומר מה זה תרבות צבאית, תרבות צבאית שאנשים מדברים, למשל מה שקורה, מה שקרה היום זאת תרבות. אבל זה תרבות של קבוצה קטנה שרובם, רובכם אני מתכוון,
תלכו, תגידו, היה ערב נחמד וכו' וכו', ועכשיו כל אחד חוזר לענייניו. אבל תרבות שכל הזמן עוסקים בזה, כמו בכדורגל, למשל עכשיו יש המשחק הזה באזל נגד מכבי, וחלק גדול מהישראלים רואים את זה, ומחר כל הזמן ידברו על זה. אז ברגע שהישראלים יתחילו לדבר, לא במובן, מי ששמע יהודי אחד בשם עוזי אילת. עוזי אילת היה סמגד 71, 71 זה מספר מששת הימים, ביום הכיפורים היה איזה מספר אחר, 5, 6, 2 או משהו של הצנחנים, ואני עכשיו חוקר את פרשת קרב שרפאום, כי כל מה שסיפרו בכלל על המלחמות, כל מה שאתם קראתם על המלחמות, לא היה ולא נברא. לא קצת היה, אבל זה מיתוסים. עכשיו, כל קרב שאני בודק, מתברר שמה שסיפרו לא נכון, או מה שסיפרו הגזימו, ויש דברים שלא הכניסו וכיוצא בהם. נכון להיום, קרב שרפאום. אני, אולי מישהו מכם זוכר, אבל שרפאום היה ב-17 לאוקטובר, וכוונתי אז גם פחות או יותר לפרסם את זה. עכשיו, זה חמסות. לפני זה, בגיליון יום הכיפורים של מעריב, אם ירצה השם, אם לא, לא יודע מה שיקרה, אני הולך לפרסם, לפי דעתי די סנסציה, היו לי איזה 50-60 שיחות עם מס הקדמוני, ואני הולך לפרסם חלק מהשיחות עם מס הקדמוני. לא, מה שאני רציתי, לא, למה אמרתי? זה הסנסציה? הסנסציה, לא, לא, לא מדליף. הסנסציה זה מס הקדמוני. ומס הקדמוני מעניין, קיבל את אות הגבורה. וקיבל, עכשיו תשמעו, חברים, אללה ירחמו, עכשיו, אות הגבורה, כשמקבלים את אות הגבורה, נדמה מי יודע מה, אות הגבורה, זה איזה מין דבר, בסדר, איתור המופת וזה, או רלש, אות הגבורה, מה מתברר? מתברר למשל, שהנציג של הפלמ"ח באות הגבורה, או של הימאים, הימאי, ישנו פה, הלך פה הימאי, בא עם בחורות והלך איתם בטח. הוא גם אמר לי שהוא בא עם בחורות. הדגיש. הימאי שקיבל זה יוחאי בן נון. עכשיו חבר'ה, מי שמכם בכלל יודע משהו, שמע את השם יוחאי בן נון. והשם יוחאי בן נון זה מין שם, שאתה שומע את השם הזה, אתה עובר לדום ולא עובר לנוח עד שמרשים לך. מה מתברר שיוחאי בן נון בקרב נבי סמואל, בא והצטרף כדי לראות איך נלחמים היבשה. ופוזה נפצע, לא נהרג, נפצע איך? מכדור של חייל שלו מהגב. וגם זה כמובן לא פורסם. ואז פוזה אומר, יוחאי, קח את הפיקוד. אז יוחאי אומר, אני פצוע. מה זה פצוע? שריטה במצח. ואז יוחאי ברגל, מרוב שהוא פצוע, הלך 1.5 קילומטר לבידו לאורי בן ארי, והתחיל להודיע שהוא פצוע, שם אותו לומקה, השתולל, קשרו אותו עוד. אחד כזה יקבל את אות הגבורה, אתה שואל את עצמך, אלה הגיבורים? אחד שככה נהג הוא הגיבור? אז נכון שהוא קיבל את אות הגבורה על זה שהטביעו שם את הספינה, אבל מה לעשות, כמו במקרה של שרפאום וכמו שאמר ידידינו המאיר הערות לגבי הפלר, שכשאס הקדמוני קיבל את אות הגבורה, בא הפלר, לא הפלר, סליחה, שקי, גם הפלר, אבל בעיקר שקי, ואמר, מה פתאום? למה הוא קיבל אותו? אני גם הייתי שם, למה אני לא צריך לקבל? אבל, זאת אומרת, בין היתר, מה שאני רוצה לבוא ולומר, שאתה בודק קרבות, אבל בודק, אם אפשר לומר, פתולוגית, את השתן של הקרב, ואת הדם של הקרב, ואת הצורה של הקרב, או לא קרבות, גם את התפקוד של המן. אתה בודק אותם בזכוכית מגדלת, מתברר שבאמת החבר'ה, נגיד, הם חבר'ה שמאלתרים וחושבים, יש, לא כולם, לא צריך להגזים, אבל בסך הכל המערכת ברמה אופרטיבית, זאת אומרת, מה זה אופרטיבית? יש פה יהודי, כמה שהבנתי, מהרה לא שהוא מנהל משהו, כי הזעם הוא עובד שלך, אז אתה מנהל שלו. אז ככה, העובדים, יש ביניהם שעובדים מצוין. הנהלות, ברוב המקרים בארץ לא הכי טובות. היהודים לא מנהלים כל כך טוב. ואלה שעומדים בראש המערכת ומתכננים ובונים את המערכת, היום ונורא. היום ונורא. ובתחום הכלכלי יש מקומות יותר טוב, פחות טוב, זה לא צריך להגזים, יש גם הצלחות. אבל בתחום הצבאי אין הצלחות. לא בגלל שהצבא גרוע. בגלל שאין לנו תרבות ביטחון, וראשי המדינה
ואנשי הרוח והדוברים למיניהם והממשלה והכנסת לא מתעניינים בזה. עכשיו אני רוצה לסיים ולספר לכם איזה סיפור אחד קצר או שניים. יש לי חבר אחד שהיה דובר של ש"ס. ש"ס היה, הוא זה שעשה להם דוברות והכל. אפילו היה פעם פעמיים פה בסדנה, מדי פעם הוא בא. הוא חבר שלי. והוא גם היה כותב הנאומים של נתניהו בסיבוב הראשון שלו. ואני אמרתי לו, תשמע, ש"ס, הם בהנהלת העניינים, והם ימשיכו להיות בהנהלת העניינים. והם בממשלה, הם תמיד ירצו להיות בממשלה, לא תמיד רוצים אותם, אבל הם ירצו להיות בממשלה. לא היה כדאי שש"ס יבינו קצת בענייני ביטחון, וכשהם יתמודדו, למשל, נניח, בפוליטיקה או בטלוויזיה, אז הם, כשמישהו יגיד משהו על ביטחון, הם יענו והם יגידו דברים של טעם, והם גם ירוויחו פוליטית מזה. ואני מוכן להיות המנטור של ש"ס, תארו לעצמכם, המנטור של ש"ס. של דרי. של דרי, של אחרים, מה אכפת לי אם זה של דרי? ואז אומר לי אותו חבר שלי, אורי, אתה לא מבין, זה לא מעניין אותם. זאת אומרת, יושבים בממשלה אנשים שלא רוצים, זה לא מעניין אותם. אז אתם חושבים, אבל הכיפות הסרוגות אחרים. הכיפות הסרוגות לא אחרים. גם הם, הכיפות הסרוגות, וגם אלה שהם מנהלים את ה... את ה... איך זה נקרא שם? הישיבות ההסדר והישיבות הקדם וכו' וכו'. מה הם עושים בתחום הביטחוני? הם מביאים כל מיני מספרים מיתוסים וכל מיני מאיר פעילים וכל מיני נציגי קצין חינוך ראשי שעוסקים מורשת קרב, מספרים לחיילים דברים שלא היו ולא נבראו, ובצורה כזאת מעלים להם את המורל. ואז מה הצרה? הצרה היא שבאים למלחמה, חברים, פתאום כל מה שהם למדו וכל מה שהם ידעו וכל מה שהכניסו להם לראש, ההפך מזה. ואז מיגרא רמא יורדים לבירא עמיקתא. לעומת זאת, ברגע שיש תרבות ביטחונית, וברגע שמגיל צעיר מבינים את זה, כמו בריטניה, במלחמת העולם השנייה, גרמניה נתנה לה באבי אביה, והבריטים לא נשברו. אנחנו מזמן היינו נשברים, בתרבות שלנו, ולכן הבסיס, הדבר החשוב ביותר, זה לא דובר לקבוצה, אלא הדבר החשוב ביותר זה להניע תהליך של פיתוח תרבות ביטחונית או חשיבה ביטחונית. תודה רבה לכולכם.